חבר הכנסת אבי ניסנקורן, שלום. שלום, בוקר טוב. יושב ראש סיעת כחול לבן, אז אתה שומע אתמול את ראש הממשלה, חסינות היא אבן יסוד בדמוקרטיה, לא? לא, שוויון בפני החוק הוא אבן יסוד בדמוקרטיה, וראש הממשלה צריך כמו כל אזרח, כמו כל אזרח, לנהל את המשפט שלו בבית המשפט, זאת הכתובת, ולא לברוח. ראש הממשלה בורח, הוא מנסה לברוח מבירור אשמתו, או חפותו. והוא צריך באמת להיות עם גב זקוף, ללכת לברר את הנושא, ולא לברוח. אבל עובדתית, יש דבר כזה חסינות. אם לא הייתה חסינות, וראש הממשלה נתניהו היה ממציא אותה, ניחא, הייתי מבינה על מה אתה מדבר. אבל יש דבר כזה, למה שהוא לא ינצל את האופציה? יש דבר כזה, וזה דבר חריג, והשימוש בו הוא חריג, ולראיה שלא השתמשו בו בעבר. ואני חושב שזה מאוד ברור שמי שנאשם צריך לברר את אשמתו בבית משפט. ראש הממשלה הוא לא מורם מעם, למרות שאולי הוא חושב כך. והוא צריך באמת לעמוד ולברר את אשמתו ולא לברוח. אני חושב שזה חמור מאוד שמי שאמור להיות דוגמה לכולם, הוא באמת משמש כדוגמה הפוכה. ראש הממשלה צריך לא לברוח מבירור אשמתו, ולברר את אשמתו או חפותו בבית המשפט כמו כל אזרח. הוא לא שונה מאף אזרח אבל אחר. אבל אדוני... אוי ובוי, חלילה וחש שאנחנו נהיה בסיטואציה שנבחרי ציבור מרגישים שמורמים מעם. חלילה וחש שנחשוב שהכנסת ישראל היא מקום מפלט לכתבי אישום. והרי די ברור שאם ראש הממשלה יבקש חסינות, יש שורה ארוכה של חברי כנסת שיבקשו אחר כך חסינות. זה חמור מאוד. מה אתה אומר בעצם? מה, שנתניהו הופך את הכנסת למקלט לעבריינים? אני אומר שנתניהו כבר שנה שלמה מושך את כל עם ישראל בשלושה סבבי בחירות בגלל שלושה כתבי אישום, וממשלה הוא הקדים בחירות ראשונות בגלל כתב אישום, ויצא לבחירות שניות בגלל כתב אישום, ומשך עכשיו לבחירות שלישיות בתקווה שתהיה לו חסינות. הוא לא מסתתר יותר, הוא גם אומר, אני רוצה שיהיה לי 61 בשביל שיהיה לי חסינות. ועם ישראל צריך להכריע פה, אבל מעבר לעם ישראל, אני חושב שגם טוב שיש בתי משפט בישראל, טוב שיש שופטים בירושלים. אוקיי, אבל אם אתה אומר, אדוני, שעם ישראל צריך להכריע, אז יש בקרוב בחירות, ועם ישראל יכריע, מה הבעיה? הרי אם נתניהו לא יהיה לו את ה-61, אם עם ישראל לא ייתן לו את ה-61, הוא לא יוכל לקבל חסינות, ואז כל הסיפור הזה מת. אז זה די ברור. יש מצד אחד הכרעות דמוקרטיות, ויש מצד שני בירור כתבי אישום, ועמידה בפני בתי משפט כמו כל אחד. אנחנו לא בסיטואציה שמי שנבחר, ראש ממשלה או שר או חבר כנסת, הוא לא יכול לעמוד למשפט, והוא באופן אוטומטי מוגן. כן, אבל עכשיו הכל בחוץ. ראש הממשלה אומר כמעט במפורש... רגע, שנייה. אבל ראש הממשלה אומר כמעט במפורש, והוא יבקש חסינות. הציבור רואה את זה בבחירות. אם יהיו לו 61 מנדטים, איך תוכלו לפסול את ההכרעה הזאת? אז אני בא ואומר, אנחנו צריכים להגיד את האמת ולהסתכל נכוחה לציבור. יש פה ראש ממשלה שמעטל בציבור ומזלזל בהליכים המשפטיים ומזלזל במערכת המשפט, תוקף את המשטרה, תוקף את הפרקליטות, יש פרקליטים שמסתובבים עם שומרי ראש. ועכשיו הוא רוצה להתחבא ולא לברר את אשמתו בבית המשפט. אני חושב שראש הממשלה, כמו כל אזרח אחר, צריך לברר את אשמתו. זה התפקיד שלנו בכחול לבן, להיאבק על זה, ואנחנו נאבק על זה. אבל... דרך אגב, הוא מבקש חסינות, אני אעמוד על זה שיהיה באמת דיון בנושא החסינות, אם הוא באמת יבקש את זה. אוקיי, אבל תשמע, גם חסינות הרי לא בריחה לגמרי מדין, היא בסך הכל דחייה. הוא לא אומר לא אעמוד למשפט, הוא אומר, אסיים, אם מבחר, אסיים את הקדנציה, ואז אעמוד למשפט. ראש הממשלה הוא כמו כל אזרח אחר. אני אומר את זה, את הדבר הטריוויאלי. דרך אגב, זה דברים שלא היה להם ספק לפני 20 שנה ו-10 שנים, וראש הממשלה נתניהו הוא לא שונה מאולמרט ולא שונה מאף אחד אחר. הוא לא שונה מאירשנזון ולא שונה מאף אחד אחר. אבל מי אמר שאולמרט התפטר? הוא לא היה חייב לעשות את זה. הממשלה שלו נפלה, אבל בסופו של דבר ראש הממשלה לא עובד נגד החוק. הוא מנצל את החוק הקיים. הוא מנצל פרצות, הוא מנסה לנצל את החוק הקיים, ואני בא ואומר שעושה דברים לא מוסריים, ואני חושב שכל הציבור חושב שכל מי שבאמת יש לי כנגדו אישום, צריך לעמוד למשפט ולהוכיח את חפותו. טוב, אז הציבור יכריע, אם אתה אומר שכל הציבור, אז אנחנו נראה את התוצאות. אני רוצה לשאול אותך, אמרת שאתה תדאג לזה שיהיה דיון, אתה מתכוון דיון כבר בכנסת הנוכחית, תפעל לזה שהכנסת הנוכחית תדון בזה? אני...
כן, אני, זה די, בקשת חסינות זה בקשה לדון בבקשת חסינות. אם ראש הממשלה רוצה לדון בבקשת חסינות, בבקשה, אני אכנס לוועדת המסדרת בשביל להקים ועדת כנסת שתדון בבקשה שלו. אוקיי. תגיד, יש לכם היום עוד כמה עניינים בוועדות, נכון? גם ענייני איפה כן אפשר לבנות, מי כן יכול להפר בנייה, מי לא יכול להפר בנייה. יש שם דיון בחוק קמיניץ, שאני חושב ש... דרך אגב, גם הליכוד הביע עמדתו שצריכים לבחון את החוק הזה, וגם כחול לבן, וגם כמעט כל סיעות הבית. אנחנו צריכים מצד אחד להסדיר ולאכוף, ומצד שני לראות איך אנחנו מאפשרים להתפתח גם בתוך מקומות של חקלאים, וגם מקומות של... דרוזים וגם בכל מרחבי הארץ. צריך מצד אחד לאכוף, מצד שני לאפשר הסדרה יעילה. אתה יודע, אתה יכול להגיד את זה, זה בסדר. כן, אני, בוא, כולם שווים בפני החוק. ערבים, דרוזים, יהודים. אנחנו צריכים מצד אחד לעשות הסדרה, ומצד שני לעשות אכיפה, לעשות זה בשום שכל. ואני חושב ששתי הדברים צריכים לחיות אחד עם השני, וזאת המטרה של הדיון היום של חוק חמיניץ. אוקיי. טוב, נמתין. חבר הכנסת אבי ניסנקורן, תודה רבה. תודה רבה, בוקר טוב.